שלום לכולם. ברוכים הבאים לחלק 2 של ההרצאה של השבוע השני במבוא לחומרה מדעים להייטק. תזכורת, בהרצאה הקודמת סיימנו לדבר על פעולות אריתמטיות ועל מספרים שליליים בבסיס בינארי. בהרצאה הזאת אנחנו נדבר על אלגברה בוליאנית. שהאלגברה בוליאנית היא בעצם הכלי המתמטי בשביל לעשות חישובים קצת יותר מסובכים מכפל וחיבור פשוט עם מספרים בינאריים. אז ככה, הבסיס של האלגברה בוליאנית זה בעצם, אפשר להגיד, ענף בתחום האלגברה, שהתוצאה של ביטוי מתמטי היא או אמת או שקר. כמו פסוק מתמטי שיכול להיות נכון או לא נכון. בעצם יש 3 פעולות ו3 פעולות בלבד באלגברה בוליאנית. וגם, שזה בעצם כפל, AND באנגלית, מסמנים את זה או במילה AND, או במשולש החזקה הזה, כך מסמנים חזקה במחשב גם, אבל משולש כזה V הפוך, או פשוט בכפל, או בעברית, שזה חיבור, מסמנים את זה במשולש הפוך כמו V, ו-negation, שזה not או לא, אנחנו קוראים לזה גם לפעמים גג או פסיק. בעצם כבר השתמשנו בנוט, ראינו את הגג הזה כשדיברנו על שיטת המשלים ל-1 ומשלים ל-2. נכון? ראינו ש-0 עם גג שווה ל-1. זאת אומרת, ההופכי או המשלים של 0 בבסיס בינארי הוא 1. זאת פעולת נוט. אוקיי. התחלנו, כן? המתמטיקה התחילה עם האלגברה הזאת לפני 150 שנה, כמעט 200 שנה כבר, וזה מתחבר אלינו, זאת אומרת אל הנדסה או הנדסת חשמל ספציפית. ב-1930 שנון הבין שהאלגברה הבוליאנית על שם בול היא נורא מתאימה לשימוש בתור אלגברת מיתוג. ואלגברת מיתוג זה בעצם מקרה פרטי שנועד למעגלים חשמליים. בעצם באלגברת מיתוג אנחנו מטפלים רק בקבוצה סופית של ערכים, 0 או 1, שאנחנו מגדירים 0 בתור כבוי או אוף או שקר. 1 אנחנו מתייחסים אליו בתור אמת או on או פועל, נכון? כמו שראינו בהרצאה הראשונה. וב3 פעולות, שזה not, and ו-or, שזה בדיוק הפעולות הללו. שזה בדיוק מתאים למה שאנחנו עושים עם מספרים בינאריים. ולכן אלגברת מיתוג כל כך מתאימה. אז בואו נעבור למחברת ונראה איך אנחנו מגדירים את כל האקסיומות הבסיסיות של אלגברה בוליאנית, שזה בעצם מגדיר לנו את כל כלי העבודה שאיתם נעבוד בהמשך הקורס. אני עובר למחברת. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי. אקסיומות של אלגברה בוליאנית. אוקיי. קודם כל, אנחנו מגדירים איזשהו בסיס B, כן? שצריך להיות סופי. זה קצת סימון מתמטי, לא צריכים להתעכב עליו יותר מדי, אבל אני רק רושם את זה בשביל השלמות של הדברים. אז יש לנו איזשהו בסיס B שהוא קטן מאינסוף, ועליו אנחנו מגדירים 3 פעולות, פעולת חיבור, פעולת כפל, ופעולת נוט, שזה או פסיק, או לפעמים מסמנים את זה בתור גג. אוקיי. עכשיו בואו נראה את האקסיומות. רק לפני זה, 2 סימונים שנצטרך. זה סימונים מתמטיים, אני לא יודע אם אתם מכירים אותם, רק אני ארשום את זה בשביל שנדע למה אנחנו מתכוונים. הסימון הזה הוא בעצם אומר exist,
שזה קיים בעברית, והסימון הזה אומר בעצם for all, שזה בעצם לכל. זה סימונים מתמטיים פרופר. בסדר, אז נתחיל. אקסיומות של אלגברה בוליאנית. אקסיומה הראשונה. הגודל של B, ערך מוחלט של B זה בעצם הגודל שלו, צריך להיות לפחות 2 לכל איבר A ו-B שנמצאים בתוך B, כאשר A לא שווה ל-B. לא צריכים להתעמק יותר מדי באקסיומה הזאת, כי אנחנו אף פעם לא נתעסק איתה ברמה של מתמטיקאים. זה בסך הכל אומר שאנחנו צריכים שבמרחב שאנחנו משחקים איתו, יהיו לפחות 2 ערכים שהם לא שווים אחד לשני, וזה בסדר, כי במקרה שלנו יש לנו את 0 ואת 1, שזה בדיוק 2 ערכים שלא שווים אחד לשני, זה תמיד מתקיים והכל בסדר. אוקיי? אז לא צריכים יותר מדי להיבהל מהאקסיומה הזאת. רק כתבתי אותה כאן בשביל שנקבל את הנוסחה המתמטית המלאה, או את הפורמט המתמטי המלא של הגדרת האלגברה הבוליאנית שנצטרך. אוקיי, אקסיומה השנייה, קוראים לה closure. שמה שזה בעצם אומר, זה אומר שלכל איבר A או B בבסיס של B שנמצא בתוך B, הסימן הזה אגב ה-E ההפוך הזה, הקטן, הסימן הזה הוא בעצם שנמצא ב או בתוך. זה גם סימן מתמטי. אז עבור כל A או B שנמצא בתוך B גדול, אנחנו מגדירים ש-A ועוד B גם נמצא בתוך B, ו-A כפול B גם נמצא בתוך B. בסדר? אפשר גם להגדיר כאן שגם A פסיק או A גג גם נמצא בתוך B. זה בעצם אומר שאנחנו לא יוצאים מהבסיס. זה אומר שלא משנה מה אני עושה עם כל 3 הפעולות שלי על 0 או על 1, שזה יהיה A או B, אני תמיד אשאר עם 0 או 1. אני לא פתאום מקבל 7 או משהו כזה. אקסיומה שלישית. קומוטטיביטי. קומוטטיביות, נכון? משהו כזה בעברית. קומוטטיביטי. אוקיי. שמה שזה אומר זה שבעצם לכל A ועוד B שנמצאים בתוך B, תמיד יתקיים הדבר הבא. A ועוד B שווה ל-B ועוד A, ו-A כפול B שווה ל-B כפול A. זה משהו שמאוד חשוב מבחינה הגדרתית, וזה כמו מתמטיקה רגילה שאנחנו מכירים, נכון? 1 כפול 5 שווה ל-5 כפול 1, 1 ועוד 7 שווה ל-7 ועוד 1. עכשיו, לתנאי הראשון הזה נקרא 3, 1, ולתנאי השני הזה נקרא 3, 2, כי נשתמש בהם בהמשך. אז פשוט שנוודא שלזה אנחנו קוראים 3, 1 ולזה 3, 2. בסדר, נמשיך. 4. 4 זה identities, זהות. או זהויות. ה-identities. גם יש לנו 1 ו-2, נכון? אז בואו כבר נכתוב את זה כאן הפעם. I ו2I. לכל 0 בתוך B, סליחה, קיים 0 בתוך B, שעבורו לכל A בתוך B, A ועוד 0 שווה A. שזה בעצם אומר שיש לנו זהות שאדישה לחיבור. 0 היא אדישה לחיבור. שזה זהה לחלוטין למתמטיקה שאנחנו מכירים ביום יום, לא משנה איזשהו ביטוי, ועוד 0 שווה לאותו ביטוי. 0 לא משנה כלום בחיבור. האידנטיטי השני הוא לכל אחד, סליחה, אני כל פעם מתבלבל, סליחה, קיים 1 בתוך B, בסדר? זאת אומרת, ספרה אחת שקיימת בתוך B היא כזאתי שלכל A שקיים בתוך B, A כפול 1 שווה ל-A. כאן בעצם אנחנו הגדרנו 4, 2, הגדרנו בעצם
זהות שהיא אדישה לכפל, שזה בדיוק אותו דבר כמו מתמטיקה רגילה, כמו 4, 1, 62 לדוגמה כפול 1 שווה ל-62, אוקיי? אז בעצם 4, 1 ו-4, 2 מגדירים לנו איזה זהות אדישה לחיבור ואיזה זהות אדישה לכפל. אוקיי? אגב, זה גם בדיוק הפוך, תחשבו על זה. אם יש לי משהו כפול 0, הוא תמיד יהיה 0, ואם יש לי משהו כפול 1, הוא תמיד יהיה עצמו. סליחה, משהו ועוד 1, הוא תמיד יהיה 1, נכון? משהו כפול 0, תמיד יהיה 0, ומשהו ועוד 1, תמיד יהיה 1 באלגברה בוליאנית. נגיע לזה בהמשך. בסדר, נמשיך. 5, אבל בואו רק נפתח דף חדש, שיהיה לנו נוח. אוקיי, 5. Distributivity, שזה בעברית פילוג. פילוג בעברית. עוד פעם יש לנו שתי גרסאות של זה. גרסה הראשונה, A ועוד B כפול C שווה ל-A ועוד B, A ועוד C. עוד שנייה נדבר על זה, והגרסה השנייה היא A, B ועוד C שווה ל-AB ועוד AC. אוקיי? אלו זהויות הפילוג. עכשיו, שימו לב, הזהות הזאת, השנייה, 5-2, זהה למה שאנחנו מכירים במתמטיקה רגילה. זה לעולם הרגיל, שאנחנו מכירים במתמטיקה רגילה, נכון? A כפול B ועוד C, יש שווה ל-AB ועוד AC. 5-1 הוא קצת יותר עדין, כי הוא לא קיים בעצם בעולם הרגיל. בעולם הרגיל אני לא יכול לעשות דבר כזה של A ועוד B כפול C, זה לא באמת A ועוד B ו-A ועוד C. כאן זה יתקיים, ואנחנו נראה הוכחות למה זה מתקיים, פשוט בגלל שאם C שווה ל-1, אז זה לא ישנה שום דבר. ואם B שווה ל-1, או אם A שווה ל-1, בגלל שאנחנו רק עובדים עם 0 ו-1, בקיצור, אפשר להוכיח שזה מתקיים, אנחנו נראה את זה בהמשך. זאת אומרת, נראה ממש דוגמה של זה. כי אקסיומות לא מוכיחים, אבל אפשר להראות דוגמאות שלהם. אוקיי, 6. קומפלימנט. קומפלימנט. אוקיי, זה יצא לי פה, בסדר. קומפלימנט. אז ככה, לכל A שנמצא ב-B, כן, נהיה גם A גג שנמצא ב-B, כאשר אנחנו מקבלים את התכונות הבאות. 6-1, A ועוד A גג תמיד יהיה שווה ל-1. בסדר? ו-6-2 אומר ש-A כפול A גג תמיד שווה ל-0. וזה מסתדר כי זה בדיוק בעצם מסתדר לנו עם 4. נכון? זוכרים את 4? בואו נראה. נו, אוקיי. הנה 4. אנחנו יודעים ש-0 ועוד A זה A. כאן. A כפול 1 זה B. ובצורה מאוד דומה, בואו נראה מה קורה כאן. אנחנו יודעים ש-A ו-A משלים, כבר אמרנו מה הם, זה ההופכי, נכון? זאת אומרת, אם A הוא 0, זה אומר ש-A גג שווה ל-1. במקרה כזה, בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אז A ועוד A גג יהיה שווה ל-0 ועוד 1, ואנחנו יודעים שזה תמיד שווה ל-1. למה A גג ברח לי פה למעלה? לא יודע, A ועוד A גג, סליחה. ובמקרה הזה, אז A כפול A גג יהיה שווה ל-0 כפול 1, שזה שווה באמת ל-0. וגם אם אנחנו נהיה במצב ההפוך, נכון? אם אנחנו נחליט עכשיו ש-A שווה ל-1 ו-A גג שווה ל-0, אז אותו דבר בדיוק. A ועוד A גג יהיה שווה ל-1 ועוד 0 שזה שווה ל-1. זה בדיוק פעולת אור, אגב, נכון? ראינו בהרצאה הראשונה. ו-A כפול A גג שווה
1 כפול 0 וזה שווה ל-0. זה בדיוק מסתדר עם הפעולות שרגישות לכפל או רגישות לחיבור, או שאדישות לכפל ואדישות לחיבור, שראינו באקסיומה 4. אוקיי, אז אלו האקסיומות של האלגברה הבוליאנית. אפשר להוסיף לזה גם את המשפט, שכבר אמרנו אותו בעל פה, אבל רק בשביל שנהיה מסודרים, שבעצם 1 גג יהיה תמיד שווה ל-0, כן? 0 גג יהיה תמיד שווה ל-1, ו-0 לא שווה ל-1. זה איזשהו משפט שהוא די טריוויאלי, אבל בואו רק נכתוב את זה בשביל שהכל יהיה מסודר. זה כל מה שאנחנו צריכים לדעת על האלגברה הבוליאנית. עכשיו, עם האקסיומות האלה אנחנו יכולים, בוא נגיד, להגדיר מספר מסקנות, ולהגדיר מספר זהויות שיעזרו לנו בהמשך. אז בואו נגדיר את המסקנות האלה עכשיו. מסקנות, אוקיי. קודם כל בואו נגדיר סדר פעולות. זה לחלוטין למתמטיקה שאנחנו מכירים. סדר פעולות, סוגריים, זה דבר ראשון. אחרי הסוגריים, יש פה, שימו לב, רק פעולה חדשה אחת, משלים. אוקיי? זה אין לנו בעצם מתמטיקה, אבל סוגריים משלים, שאני מזכיר לכם, משלים זה או פסיק או גג, שמים את זה או בתור פסיק או גג. וזה ממשיך כמו מתמטיקה רגילה, כפל וחיבור. סדר פעולות, רגיל לחלוטין כמו במתמטיקה רגילה. נוסף גם המשלים. אוקיי. עכשיו, עוד משהו מעניין זה עיקרון הדואליות. מה זה עיקרון הדואליות? עיקרון הדואליות בעצם אומר שניתן לעבור מכל ביטוי לביטוי דואלי. עכשיו, מה זה אומר ביטוי דואלי? ביטוי דואלי זה ביטוי שיש איזשהו יחס או איזשהו קשר בינו לבין הביטוי המקורי. הם לא שווים אחד לשני, אבל יש ביניהם איזשהו יחס, ואני יכול מביטוי א' להגיע לביטוי ב'. אוקיי? איך עושים את זה? ניתן מכל ביטוי לעבור לביטוי דואלי על ידי החלפה של. כל פעם שיש לי חיבור, אני מחליף אותו בכפל. כל פעם שיש לי כפל, אני מחליף אותו בחיבור. אם יש לי איזשהו הופכי גג, הוא נשאר אותו דבר, הוא לא מתהפך, בסדר? אבל אם יש לי ממש את המספר 0, הוא יהפוך כן להיות 1, ואם יש לי את המספר 1, הוא ממש יהפוך להיות 0. בואו נראה דוגמה. אני עכשיו אוכל להגיד שבעצם הסיבה שיש שתי אקסיומות, נגיד 4, 1, 4, 2, או 5, 1 ו-5, 2, שראינו נגיד כאן, קודם, נגיד כאן יש 5, 1, 5, 2, בעצם זה דואל, אז אלו האקסיומות הדואליות. בואו נראה באמת דוגמה ל-5. אז בעצם אנחנו התחלנו ב-5 עם האקסיומה שאנחנו מכירים כמו במתמטיקה רגילה. באדום 5, נתחיל עם 5, 2, שזה מה שאנחנו מכירים במתמטיקה רגילה. בואו נתחיל איתה. A כפול B ועוד C שווה ל-A כפול B ועוד A כפול C. יופי, עכשיו אני נשתמש בעקרון הדואליות. אנחנו יודעים בדואליות שכפל הופך להיות חיבור, חיבור הופך להיות כפל, ולכן הדבר הזה יהפוך להיות A ועוד BC, שיהיה שווה ל-A ועוד B, A ועוד C, שזה בדיוק 5i. בעצם עברנו מ-5-1 ל-5-2, או 5-2i ל-5i, על ידי עקרון הדואליות, ואפשר לעשות את זה לכל האקסיומות. בואו נראה לדוגמה את 6. בסדר? אז 6i, בעצם a ועוד a גג שווה ל-1, נשתמש בעקרון הדואליות, a כפול a גג שווה ל-0. החלפנו את 1 ב-0,
הנה כאן, והחלפנו את הכפל בחיבור, סליחה, את החיבור בכפל. כאן. בוא. זה בעצם מפה, שני אלה. אוקיי? זה עקרון הדואליות. עכשיו, בואו נראה כמה תכונות. בסדר? תכונות של אלגברה בוליאנית. נמשיך. תכונות של אלגברה בוליאנית. אוקיי. תכונה ראשונה. A ועוד A שווה ל-A. והתכונה הדואלית שלה תגיד ש-A כפול A גם שווה ל-A. בואו נוכיח את זה. אוקיי? בואו נוכיח את זה. הוכחה. סליחה. סורי, קפץ לי פה איזשהו משהו שאני לא מצליח לבטל, אז תתעלמו מהפאי הזה פה שתקוע, לא יודע איך לבטל את זה. אוקיי, בוא נוכיח. אני לא יודע למה זה לא עובר לי את דקה. דק, נכון? לא רוצה 2 מילימטר, אני רוצה 0. אוקיי, בוא נראה אם עכשיו זה יסתדר. אוקיי, אז בוא נתחיל עם A פלוס A. איך אני הולך את A פלוס A? יסתדר. A פלוס A בעצם שווה ל-A פלוס A כפול 1, נכון? ואני יכול לעשות את הכפול 1 הזה, כי זו בעצם אקסיומה 4-2 שלי. 4-2 אומרת שאם אני מכפיל משהו ב-1 לא שיניתי שום דבר. אוקיי. עכשיו, אני יכול על זה להשתמש בוא נמשיך. אז A פלוס A, את ה-1 עכשיו אני הופך ל-A פלוס A גג. לא, אין לי מושג למה זה קפץ, אני מתנצל, זה באגים של מייקרוסופט. וזה נכון בגלל אקסיומה 6i. ראינו ב-6i ש-1 שווה בעצם ל-a פלוס a גג, שתמיד נקבל 1 כשיש לי a פלוס a גג. אוקיי, נמשיך הלאה. 5i, שזה אקסיומת הקומטטיביות העדינה שלנו, נכון, היא נמצאת כאן. סליחה, הדיסטריביוטיביות, הפילוג העדינה שלנו, שהיא קצת לא טריוויאלית, זאת, אבל אפשר להשתמש בה. כן? גם קרא לדף פאי, לא משנה. כן. מה? למה הוא מחק לי את זה? מה הולך פה? מוזר. טוב, רגע. זה אמרנו 6i. נמשיך. אוקיי. אז אנחנו נשתמש ב-5i, כן? ש-a ועוד a כפול a ועוד a גג בעצם שווה ל-a כפול a ועוד a גג. שזה בדיוק 5i. עכשיו נוכל להשתמש עוד פעם ב-6i, כן? שבעצם אומר שהדבר הזה שווה ל-1, ואז קיבלתי a כפול 1, ולפי 4-2 זה עוד פעם שווה ל-a. ואז בעצם החלטתי ש-a ועוד a שווה ל-a, שזה די מטופש, אבל זה אומר שאם 1 ועוד 1 שווה ל-1, ו-0 ועוד 0 שווה ל-0. בסדר, יופי, יש לנו את ההוכחה. כן, אפשר גם לעשות את אותו דבר בדיוק בצד השני. אם נעשה את אותו דבר עבור הדואליות, אז של a כפול a שווה ל-0, שוב, אפשר לעשות בדיוק אותו דבר. אוקיי. בסדר, יופי. בואו נראה עוד דברים קצת יותר מעניינים. תכונה נוספת, נפתח עמוד חדש. למה זה, מה הולך פה? טוב, רגע, אני אנסה לסדר את זה, נחזור עוד דקה. אוקיי. הצלחתי לסדר את זה בערך. עדיין משום מה קורא לדף פאי, אבל בואו נמשיך. טוב, אז תכונות נוספות.
ראינו כבר, אבל נכתוב עוד פעם, a ועוד 1 שווה ל-1, a כפול 0 שווה ל-0, נכון? אלה תכונות חשובות. אפשר גם להוכיח את זה, אבל זה לא באמת צריך להוכיח, כי זה מאוד מאוד טריוויאלי. אוקיי. תכונה מאוד חשובה, שעכשיו נראה תכונת הספיגה. סליחה, תכונת הספיגה, לפעמים קוראים לזה הבליעה, באנגלית זה absorption. היא בעצם אומרת את הדבר הבא. יש לנו תכונה כזאת כפולה. תכונת ספיגה מספר 1, a ועוד a כפול b שווה ל-a. בסדר? בואו נוכיח את זה, זה מאוד פשוט. הוכחה. a ועוד a כפול b שווה בעצם ל-a b ועוד 1, ואנחנו יודעים לפי 6, נכון, אקסיומה 6 שזה שווה תמיד ל-1, ואז בעצם קיבלנו a כפול 1 שזה a. אוקיי. עכשיו בוא נראה את תכונת הספיגה השנייה, שהיא דומה. תכונת הספיגה 2. תכונת הספיגה שלה אומרת דבר כזה. a גג כפול b ועוד a יהיה שווה ל-a ועוד b. אוקיי, בואו נוכיח את זה. איך? קודם כל נשתמש בדיסטריביוטיביות. a גג. סליחה, בואו נעשה את זה פשוט. נתחיל מ-a ועוד b. a ועוד b שווה בעצם ל-a ועוד b, ואני מכפיל את זה ב-a ועוד a גג. עכשיו מותר לי לעשות את זה, כי אני יודע ש-a ועוד a גג שווה ל-1. ואם שווה ל-1, אני יכול להכפיל כל דבר ב-1, וזה לא ישנה שום דבר. בואו נפתח את הסוגריים האלה. זה שווה ל-a כפול a ועוד b כפול a ועוד a כפול a גג ועוד b כפול a גג. אוקיי. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מתקדמים הלאה. אנחנו עכשיו יודעים ש-a כפול a, כן, האיבר הזה, הראשון, הוא בעצם a, נכון? אוקיי. ואנחנו יודעים ש-a כפול a גג, לפי 6, נכון, אקסיומה 6, שנמצאת כאן, כן, אקסיומה 6, a כפול a זה 0. מחק לי את זה. מייקרוסופט. טוב, נעשה את זה מהר, אני מתנצל. תכונת הספיגה. קודם כל נרשום את 1, רק שיהיה לנו על אותו דף, למרות שזה בטח עוד פעם יימחק. a ועוד ab שווה a ו-2, אנחנו אמרנו ש-a גג כפול b ועוד a שווה ל-a ועוד b, ועכשיו נוכיח את זה, אז אנחנו ראינו בזריזות ש-a ועוד b בעצם שווים ל-a ועוד b כפול a ועוד a גג, כי רק הוספתי 1, נכון? הדבר הזה הוא רק 1. שלב הבא, זה שווה ל-a ועוד b כפול a ועוד a כפול a גג ועוד b כפול a גג. עכשיו אנחנו יודעים שזה שווה ל-a, זה נשאר אותו דבר, ba, זה שווה ל-0 וזה שווה ל-ba גג. אוקיי, עכשיו בואו נכנס איברים. a, אז בעצם אני מכנס את a, שווה ל-a כפול 1, נכון שזה האיבר הזה,
ועוד b, שזה זה, ועוד ba גג. עכשיו כאן אני יודע שאם יש לי 1 ועוד משהו, זה שווה ל-1 תמיד. זה המשפט שראינו מקודם, אני לא אעבור לדף אחורה בגלל שהוא עוד פעם ימחק לי הכל כי מייקרוסופט. אבל זה שווה ל-1, ולכן בעצם אנחנו יודעים ש-1 כפול משהו, במקרה הזה a הוא תמיד 1, אז זה שווה ל-a ועוד ba גג, שזה בדיוק זה. אוקיי, וזאת תכונת הספיגה, היא מאוד מאוד עוזרת בפישוט של ביטויים בוליאניים. אוקיי, בואו נמשיך. חוקי דה מורגן הם חוקים מאוד מאוד חשובים גם כן. כן, בסדר. חוקי דה מורגן. חוקי דה מורגן בעצם אומרים את הדבר הבא. A גג ועוד B גג יהיה שווה ל-A כפול B כאשר על כל זה יש גג אחד. או לחילופין זה חוק דה מורגן הראשון וחוק דה מורגן השני, אומר ש-A גג כפול B גג יהיה שווה ל-A ועוד B כאשר על שניהם יש גג. והדבר הזה הוא גם נכון ליותר משני משתנים. לדוגמה, אם יש לי את A גג כפול B גג כפול C גג כפול D גג, זה יהיה שווה ל-A ועוד B ועוד C ועוד D, שעל כולם יש גג. זה חוקי דה מורגן. זה בעצם עוזר לי לעבור מביטויים הופכיים לביטויים הופכיים שנראים קצת אחרת. כן. איך אפשר להוכיח את חוקי דה מורגן? בשביל להוכיח את חוקי דה מורגן, אפשר בעצם להשתמש בטבלת אמת. בואו שנייה נעבור למצגת. חזרה ונראה איך מוכיחים את חוקי דה מורגן. אוקיי. אז קודם כל במצגת יש לכם כאן סיכום של כל האקסיומות וכל הפיתוחים שעשינו עד עכשיו, כולל חוקי דה מורגן. ואת הדף שהוא קצת יותר מסודר שאני אעלה למודל שתוכלו להדפיס אם אתם רוצים לעשות שיעורי בית או לא יודע איך יהיה המבחן הסמסטר בגלל הקורונה, אבל גם לקחת בתור דף נוסחאות. עוד רגע נדבר על השלוש פעולות האלה. אוקיי, חוקי דה מורגן. שימו לב שאני יכול תמיד להשתמש בטבלת אמת בשביל להוכיח זהויות. גם אם אין לי מושג עם כל האקסיומות, הסתבכתי, תמיד אני יכול להשתמש בטבלת אמת. למה? כי בשונה מאלגברה רגילה שאנחנו מכירים, באלגברה בוליאנית כל איבר הוא או 0 או 1. ולכן לכל ביטוי תמיד יש רק איזשהו מספר סופי של אפשרויות. ואני יכול להשתמש במספר הסופי של האפשרויות האלה, בשביל פשוט לכתוב את כל האפשרויות, ואם אלה האפשרויות שיש לי וזאת התשובה, אז זה מספיק בתור הוכחה. זה אפשר גם במבחן, בשיעורי בית, להשתמש בזה בתור הוכחה. אז בואו נראה איך נעשה את זה עכשיו. ניקח את העט ונראה. יש לי כאן x ו-y, אלה כל אפשרויות. או ש-x ו-y שניהם אפסים, או שרק y הוא אחד, או שרק x הוא אחד, או שגם x וגם y שניהם אחדים. ובואו נוכיח את חוקי דה מורגן. אני בעצם רוצה להוכיח ש-x ועוד y כל זה גג, נכון? ככה זה בעצם, כשכותבים x ועוד y סוגריים וגג, זה שווה לכתיבה של x ועוד y גג. אני רוצה לראות שזה שווה ל-x גג כפול y גג. אז בואו נראה. קודם כל בואו נכתוב את כל התתי איברים, תתי ביטויים, ואז נראה מה קורה. x ועוד y, כששניהם אפסים אנחנו יודעים שזה 0, נכון? זה בעצם כמו פעולת אור שכבר ראינו. כש-y שווה ל-1 או כש-x שווה ל-1 או ששניהם 1, זה תמיד יהיה 1.
ראינו את זה הרי בהוצאה הראשונה, זה שער אור רגיל. ההופכי שלהם, זה בדיוק יהיה להפוך אותם, זאת אומרת כאן זה 1, 0, 0 ו-0. אוקיי. עכשיו מה זה x גג? x גג או x צ'ופצ'יק, שזה אותו דבר, זה ההופכי של x. אז אם כאן x הוא 0, הוא יהיה 1, ואם כאן 1 הוא יהיה 0, אז זה 1, 1, 0, 0. אותו דבר עם y, נכון? יש לנו כאן y 0, 1, 0, 1, ולכן כאן פשוט נכתוב 1, 0, 1, 0. עכשיו, כמה זה x גג כפול y גג? אנחנו צריכים להכפיל את שניהם, שזה בדיוק כמו פעולת AND, נכון שראינו כבר בהרצאה הראשונה, שזה וגם, 1 כפול 1 יהיה שווה ל-1, וכל מקרה אחר יהיה 0. ושימו לב, קיבלנו ש-x ועוד y גג שווה עבור כל קומבינציה של x ו-y שתהיה לנו ל-x גג כפול y גג. זהו, מספיק, הוכחנו את חוקי דה מורגן. עבור מקרה של שני משתנים. ההוכחה עבור מקרים של יותר משתנים קצת יותר מסובכת, אבל זאת הוכחה לגיטימית, ואם שואלים אתכם בשיעורי בית או במבחן, תוכיחו משהו, אם אתם מסתבכים לשחק עם זהויות ואקסיומות, אפשר תמיד לצייר את זה בטבלת אמת, זה לגיטימי, זה נכון, זה עובד והכל בסדר. אוקיי. עכשיו בואו נמשיך הלאה. אני חוזר למחברת, נפתח עמוד חדש, כי יש לנו כאן עוד כי יש לנו כאן עוד נקודה מעניינת, שהיא הרחבה של חוקי דה מורגן. אוקיי. אני עכשיו קורא לזה פאונד. לא ברור לי מה המייקרוסופט האלה עושים. השתגעו. לא נורא. קוראים לזה הרחבה של שנון. ההרחבה של שנון. בעצם ההרחבה של שנון אומרת דבר כזה. אם יש לי איזושהי פונקציה בוליאנית, עם מספר משתנים, x1, x2, x3, לא משנה כמה, עד xn, אני תמיד אוכל להציג אותה בתור פירוק של תתי פונקציות. לדוגמה, x1 כפול f, במקום x1 נרשום 1, ואת שאר המשתנים, ועוד x1 גג כפול f, שנשים 0 במקום x. x3 ואותו דבר, כל המשתנים. וזה אפשר לעשות על כל x, לא רק על x1. כן. עכשיו זה מעניין. זה מעניין כי בעצם אני יכול לפרק פונקציה. בואו ניקח פונקציה מאוד בסיסית, דוגמה. נגיד יש לי a, b, c, זאת f. אז אני יכול תמיד לכתוב את זה בתור a כפול 1 כפול bc, ועוד a גג כפול 0 bc. שבמקרה הזה, בגלל שכאן יש לי פשוט 0, אז כל האיבר הזה מתאפס, נכון? כי 0 כפול כל מה שיש לי כאן הוא 0, ונשארתי עם הפונקציה המקורית, שזה בעצם a, b, c. שזה קצת מטופש, אבל כשיש פונקציות יותר מתוחכמות, אז בעצם שימו לב שבסוגריים עכשיו, במקום 3 נעלמים, שמתי רק 2. נשארו לי רק 2. שזה לפעמים חשוב, אם יש לנו, נראה בעתיד, נגיד רכיבים שאני יכול להכניס לרכיב רק 2 נעלמים. אז אם יש לי 3 ואני רוצה איכשהו להפריד את השלישי, לשים אותו רגע בצד, אז אפשר להשתמש בהרחבה הזאת של שנון. אוקיי. בסדר. בואו נעשה, נראה עם זהות נוספת. המייקרוסופט המבוגבג הזה. כן, אוקיי. משפט הקונצנזוס, או זהות הקונצנזוס.
זהות הקונצנזוס. זהות הקונצנזוס בעצם אומרת את הדבר הבא. xy ועוד x גג z ועוד z y יהיה שווה ל-xy, שזה האיבר הראשון, כן? ועוד x גג z. שזה בעצם האיבר השני. מה זה אומר? כן, פה. זה בעצם אומר שאם יש לי x כפול משהו, ועוד x גג כפול משהו אחר, ואת שני הדברים שמכפילים את ה-x יש לי בתור עוד איזשהו איבר בנוסחה, האיבר הזה הוא לא באמת משנה לתוצאה. ובואו נראה איך אנחנו מוכיחים את זה. אז נתחיל להוכיח את זה. xy ועוד x גג z ועוד zy שווה תראו מה אני עושה, xy ועוד x גג z, לא שיניתי שום דבר בשני איברים ראשונים, אבל את האיבר השלישי אני בעצם ארשום אותו עוד פעם, רשמתי הפוך, כן, את הזה y, אבל זה לא משנה, ואני מכפיל אותו ב-1, נכון? אנחנו יודעים שזה שווה ל-1, ואז אני יכול להכפיל כל דבר ב-1, זה לא משנה, זה לפי אקסיומה 6 שראינו. אוקיי, עכשיו בואו נפתח את הסוגריים, נכון שזה קצת מרחיב את הביטוי, אבל בשביל ההוכחה זה מה שאנחנו נעשה. אז בואו נפתח את הביטוי הזה, אז בעצם אני מקבל שהביטוי הזה הוא שווה ל-xy ועוד x גג z ועוד xy z ועוד x גג y z. בסדר. עכשיו בואו נשחק עם הביטויים האלה ונקבץ ביחד ביטויים אחרים. בעצם שווה ל-xy 1, נכון שזה בעצם האיבר הזה, הוא ה-1, ועוד z, שזה האיבר הזה, ועוד x גג z, עוד פעם 1, שהוא בעצם האיבר הזה, זה בכחול. כן, 1. ועוד y, שהוא האיבר הזה. עכשיו שימו לב שכאן יש לי 1 ועוד משהו, 1 ועוד משהו, אז זה שווה ל-1, נכון? כי 1 ועוד משהו תמיד 1. ראינו את זה כבר. אז בעצם קיבלתי xy ועוד x גג z. עכשיו, למה המשפט הזה הוא כל כך חשוב? המשפט הזה חשוב כי הוא בעצם, יש לי כאן דרך לקחת איזשהו נוסחה שיש בה 3 איברים, נכון? יש לי את האיבר הראשון, השני והשלישי, ואם הם מסודרים כמו שצריך, אז בעצם אני הופך אותה לנוסחה עם 2 איברים. ונראה גם בהמשך, עוד פעם, כשאנחנו נתעסק עם רכיבים שלא יכולים לקבל יותר מדי דברים פנימה, אז המשפט הזה נעשה מאוד חשוב. אוקיי. עכשיו, אפשר להשתמש בשיטות האלה, בכל הזהויות האלה, בשביל לשחק ולפשט דברים, לפשט ביטויים. בואו נראה דוגמה לפישוט ביטוי. בסדר? יש פה המון באגים, אני מתנצל. אוקיי, בואו נראה דוגמה לפישוט ביטוי. פישוט ביטוי. אני אפילו לא מנסה למחוק, זה יהרוס פה את כל הקונסטלציה. גם ככה, מתנצל שהכתב קצת עקום, פשוט אני נאבק, זה כבר לא מתנהג כמו אפל פנסל, בגלל שהבאג הזה, אני חושב שזה אצבע. דוגמה לפישוט ביטוי. יש לי את הביטוי הבא, x גג כפול y גג כפול z ועוד yz ועוד xz. למה זה שווה? השאלה היא מצא את
הביטוי הפשוט, ביותר. אני אנסה שנייה לאפס את זה. אוקיי, מצד הביטוי הפשוט ביותר. אז בואו נתחיל לשחק עם זה. שלב ראשון, בואו נכניס הכל לסוגריים. x גג, y גג, ועוד y, ועוד x כפול z. נכון? זה, הביטוי הזה שווה לזה. מה שעשיתי בסך הכל, הוצאתי את z מחוץ לסוגריים. אוקיי? עכשיו, שימו לב שאני יכול להשתמש בבליעה, זוכרים? absorption? אני יכול להשתמש בבליעה, כאשר אנחנו נשתמש בבליעה וניקח את הדבר הבא. x גג כפול y גג ועוד y שווה בעצם ל-x גג כפול y. זה לפי הבליעה. שראינו, אני לא אעבור אחורה בעמודים, אני מתנצל, זה פשוט ימחק הכל עוד פעם. אז אם אנחנו משתמשים בבליעה הזאת כאן, אז בעצם כל הביטוי הזה יהיה שווה ל x גג y, נכון? ועוד x. עכשיו אני יכול עוד פעם להשתמש בבליעה. כל זה כפול z, סליחה. כן. נכון? x, y גג. לא רגע, סליחה, טעיתי. זה שווה x ועוד. מתנצל. x, כן, זה בדיוק, זה העניין. ככה, זה מה שקורה. סליחה, התבלבלתי. אוקיי. עכשיו, x גג ועוד y ועוד x, זה בעצם, שימו לב, x גג ועוד x ועוד y. אבל אנחנו כבר יודעים ש-x גג ועוד x הוא בהכרח 1. ראינו את זה, אבל בואו נראה את זה עוד פעם. אם x שווה ל-0, אז x גג שווה ל-1, והדבר הזה שווה ל-1. אם x שווה ל-1, אז x גג שווה ל-0, אבל זה כבר לא מעניין אותי, בגלל ש-x הוא 1, אז כל הדבר הזה שווה ל-1 בכל מקרה. ולכן זה בעצם שווה ל-z. זאת אומרת שכל הביטוי הארוך הזה שווה ל-z. אוקיי. זה דוגמה למשחק עם ביטויים. עכשיו, נקודה חשובה מאוד. למרות שהמשחקים עם הזהויות דומים, המשחקים דומים, נכון? לאלגברה רגילה. וואי, הבאג הזה של מייקרוסופט הורג אותי. אני מקווה שאני אצליח לתקן אותו אחר כך. פשוט נורא קשה לכתוב, הוא חושב שזה אצבע, ולא האפל פנסל. אז כזה זה עקום. בכל מקרה, למרות שהמשחקים עם הזהויות דומים לאלגברה רגילה, אסור בשום מקרה לצמצם, כמו באלגברה רגילה. לצמצם. זה חשוב. הנה, תראו לדוגמה למה. אם יש לי x ועוד y, שווה ל-x ועוד z, אז זה מאוד קוסם אולי להגיד, טוב, יאללה, בוא נצמצם את x, ואז בעצם נשאר לי y ועוד z. אבל זה ממש לא נכון, כי לדוגמה, אם x שווה ל-1, ו-y שווה ל-1, אבל z שווה ל-0, אז הביטוי x ועוד y שווה ל-x ועוד z, אני בעצם מקבל
1 ועוד 1 שווה ל-1 ועוד 0, שזה 1, וגם זה 1, אז זה בסדר. 1. אבל, סליחה, זה y שווה, כן? y שווה ל-1 ו-z שווה ל-0, זה לא שווה. אני לא יכול סתם לצמצם. זאת נקודה חשובה. אוקיי. עכשיו, כמו שאמרנו שאפשר לעשות את כל המשחקים ולצמצם ביטויים בצורה כזאת של לשחק עם הזהויות, אפשר גם לעשות את זה בדיוק באותה צורה בטבלאות אמת. לפעמים זה קצת יותר מסובך, אבל זה תמיד אפשרי. בואו נראה דוגמה. אם אני רוצה להראות שכל הביטוי הענק הזה שווה ל-1, אני פשוט יכול לפצל אותו לתתי ביטויים, כן? לפי טבלת אמת, ואז ממש להראות בסוף ש-f, הפונקציה, התוצאה, תהיה שווה, לא משנה מה המקרה, ל-1. אבל פשוט ככל שהביטויים נעשים יותר ויותר נעלמים, זה נעשה יותר ויותר מסובך. כשיש לי 3 נעלמים, אז יש לי כאן כמה אפשרויות. יש לי כאן 8 אפשרויות, נכון? ככל שיש לי יותר ויותר נעלמים, זה נעשה עם יותר אפשרויות. יש 8, 9, 10, 11, 12, 13. כן, למה יש לי פה בעצם? אוקיי. יש לי פה פעמיים. כן. יש לי פה כמה שורות כפולות. נכון, השורה הזאתי. בעצם זה על השורה הזאתי. כן. אוקיי. יש פה בסך הכל 8, הטבלה נראה קצת יותר מנופחת ממה שהיא באמת, כי משום מה זה הכפיל שורות. יש כאן 16 במקום 8, זה צריך להיות, אבל יש פה שורות כפולות, אז אני מתנצל על זה. נתקן את זה לפעם הבאה שתהיה לנו קורונה. אוקיי. אני שנייה רוצה לחזור למה שדילגנו עליו מקודם, שזה בעצם טיפה להתעמק בשלושת הפעולות AND, OR ו-NOT. AND, OR ו-NOT הם 3 פעולות מאוד מאוד חשובות, כי הן נקראות מערכת פעולה שלמה. בגלל שהן בעצם פעולות שהגדרנו בתור האלגברה מיתוג שלנו, שהיא הבסיס לכל מה שאנחנו עושים, שאני מזכיר זה המקרה הפרטי של האלגברה הבוליאנית, 3 הפעולות האלה הן חשובות, כל פעולה עומדת בפני עצמה, ואי אפשר ליצור אחת מהשנייה. OR היא רק OR, אי אפשר ליצור OR על ידי ANDים לדוגמה, NOT היא רק NOT, אי אפשר ליצור NOT על ידי ANDים, וכו'. הטבלת אמת של AND, אנחנו כבר מכירים אותה, היא זאתי. אם אני רוצה לסמן ממש בסימון AND בין שני משתנים בוליאנים, משתמשים בסימון הזה של החצי עיגול הזה. וראינו כבר שמסמנים את זה בתור כפל, כאשר ראינו ש0 מוכפל בכל דבר ייתן 0, ו1 מוכפל בכל דבר, לא, זה לא משנה, כי AND אדיש ל-1. נכון? AND אדיש ל-1. אוקיי. OR מסמנים על ידי החצי מגל הזה, אוקיי? שזה הסימון הסטנדרטי של OR. את הטבלת האמת של OR אנחנו גם ראינו כבר, נכון? ו-OR ראינו שבעצם הוא אדיש ל-0, אבל OR לא, הוא כזה שהוא בעצם רגיש ל-1. משתנה פלוס 1, לא משנה מה המשתנה הזה, מה x יהיה, תמיד ייתן 1. פעולה שלישית היא הופכית, זה פעולה של משתנה בודד, לוקחים x, אם אני משתמש בסימון הזה, זה הסימון שמשתמשים בו, אני בעצם מבצע פעולה היפוך, 0 יהיה 1, 1 יהיה 0, ומסמנים את זה פשוט או עם הצ'ופצ'יק הזה, או עם גג, זאת אומרת זה גם שווה ל-x גג. אוקיי. בסדר. עכשיו, בשביל מה אנחנו צריכים את כל הבוג'רס הזה? בשביל מה אנחנו בעצם צריכים אלגברה בוליאנית? אז אנחנו צריכים את האלגברה הבוליאנית הזאת, כי אנחנו נראה בעצם בשבועות הבאים איך אנחנו משתמשים בה, בשביל בעצם לתכנן רכיבים, או לתכנן
תוכנות שרצות על רכיבים של מחשבים. בגלל שהאלגברה בוליאנית עובדת רק עם 0 ו-1, זה מאוד מאוד נוח לי, כי אני יכול אחרי זה לדמות פעולות של מחשב. דוגמה למשהו מאוד מאוד קלאסי שאפשר לעשות עם אלגברה בוליאנית, שזה אלגברת מיתוג, כן, אני משתמש או בשם בוליאני או בשם מיתוג, כי זה אותו דבר הצרכים שלנו. זה ממש תחשיב פסוקים, כמו שעשינו קצת בפסיכומטרי. אני עשיתי את זה לפני המון זמן, אני מניח שגם אתם עשיתם את זה לפני המון זמן, אבל זה דוגמה למשהו שאפשר לעשות. בוא נגיד שיש לי עכשיו את השאלה הבאה. לטיול באילת הזמנו 4 סטודנטים, את אילן, ברק, עינת ויעל. עכשיו, זה כמו השאלות של שרה לא יושבת ליד שמעון, אז אותו דבר. נגדיר 4 נעלמים, שכל נעלם יכול לקבל או 0 או 1. אילן יוצא לטיול, נגדיר אותו W, ברק יוצא לטיול זה X, עינת יוצאת לטיול זה Y, ויעל יוצאת לטיול זה Z. עכשיו, יש כמובן תנאים, נכון? אחרת זה לא היה פשוט. אם עינת נוסעת, אז גם אילן נוסע. ברק ויעל תמיד ביחד. אם ברק נוסע, אילן לא נוסע ועינת ויעל נוסעות. ואילן נוסע בתנאי שנוסעת איתו בחורה אחת לפחות. ואנחנו צריכים בעצם להחליט מי נוסע לטיול ומי לא נוסע לטיול. אז קודם כל בואו נהפוך את התנאים האלה לביטויים. ואיך אני הופך את התנאים האלה לביטויים? אז בואו נראה, ביטוי א', מה ביטוי א' אומר? ביטוי א' אומר בעצם, אם עינת נוסעת, אז גם אילן. אוקיי? אני מזכיר לכם ש-W זה אילן, Y זה עינת, אז אם עינת נוסעת, גם אילן נוסע, Y כפול W, עינת וגם אילן נוסעים, 1 ו-1 זה יהיה 1, או שאילן לא נוסע, שזה Y גג, נכון? זאת אומרת, או שעינת ואילן נוסעים ביחד, או שאילן לא נוסע. ואני כבר משתמש באבזורפשן בשביל לפשט את הביטוי קצת. זה מה שהביטוי אחרי אבזורפשן, הבליעה. אוקיי? ב', ברק ויעל תמיד ביחד. אז, או שגם ברק, X וגם יעל יוצאים, 1 ו-1, או ששניהם לא יוצאים. אז או שהם יוצאים, X כפול Z, או שגם ברק לא נוסע וגם יעל לא נוסעת, שזה האיבר השני. ג', התנאי השלישי. אם ברק נוסע, אילן לא נוסע ועינת ויעל נוסעות. זה קצת מסתבך, אבל לא יותר מדי. אז ככה, אז אם ברק נוסע, אז גם, אני מזכיר לכם, זה כפל, נכון? זה כפול, זה end. אם ברק נוסע, אז גם אילן לא נוסע, שזה W, אילן ו-W, עם גג, כי הוא לא נוסע, וגם יעל ועינת נוסעות, אז כפול Y כפול Z. או שפשוט ברק לא נוסע. אם ברק לא נוסע, אז זה X גג. ברק לא נוסע. והתנאי האחרון, אילן נוסע בתנאי שנוסעת איתו בחורה אחת לפחות. אז אם אילן נוסע, שזה W, אילן יוצא לטיול, גם נוסעת איתו עינת או יעל. חיבור, או זה או. אפשר, סליחה, בסדר? ואם זה לא קורה, אז הוא פשוט לא נוסע. אוקיי. ואת זה אפשר לפשט על ידי משפט הקונצנזוס, אם פותחים את זה ומקבלים את הדבר הזה. בסדר. יופי, אז יש לנו את 4 התנאים האלה, את ד', ג' וב'. עכשיו, איך אני מחליט מי נוסע לטיול ומי לא? אני צריך פשוט להכפיל את כל התנאים האלה ולשחק עם הביטוי, בגלל שבעצם אני צריך שכל התנאים האלה יתקיימו, גם א', גם ב', גם ג' וגם ד'. אז מקיום כל התנאים, אנחנו בעצם רואים שזה התנאי א', זה תנאי ב', זה תנאי ג' וזה תנאי ד'. אז בשלב ראשון בואו נכפיל את כל הבוג'רס הזה. אחרי שהכפלתי את כל זה, קודם כל אני מכפיל את זה בשני שלבים. אני מכפיל את מה שיש לי שני קווים, זאת אומרת אני מכפיל את השני איברים האלה, וזה מה שאני מקבל, ואני מכפיל את שני האיברים האלה, וזה מה שאני מקבל. אוקיי? עכשיו, כל מקום שיש לי לדוגמה x ו-x גג בכפל, או z ו-z גג בכפל, אני יודע שזה שווה ל-0, כי כבר ראינו
מספר כפול ההופכי שלו שווה ל-0, כמו שמספר ועוד ההופכי שלו שווה ל-1. אז אני מאפס את כל מה שצריך לאפס, העבר הזה מתאפס, העבר הזה מתאפס, זה מתאפס וזה מתאפס, זה מה שנשאר לי, כן? ומה שנשאר לי, אני עוד פעם פותח את הסוגריים, ועוד פעם מאפס את מה שהוא 0, שזה זה 0, זה 0, כי יש לי y גג, z גג, כל אלה, זה גם 0, זה גם 0 וזה גם 0, ונשארתי בעצם עם המון אפסים חוץ משני אלה. ומה שני אלה אומרים? שני אלה אומרים בעצם, או שאף אחד לא נוסע, נכון? כי פה שימו לב ש-x גג, z גג, y גג ו-w גג, זה אומר שאף אחד לא נוסע, שזה תמיד הפתרון הקל, דובי לא לא, אף אחד לא נוסע, או ש-w ו-y ראינו שזה אילן ועינת. אז אילן ועינת נוסעים, אבל z ו-x לא נוסעים, ש-z ו-x זה ברק ויעל. אז האפשרות היחידה שמישהו ייסע, זה שאילן ועינת נוסעים וברק ויעל לא. אוקיי, וזאת דוגמה לאיזושהי שאלה, נקרא לזה פסיכומטרית, שאפשר לעשות עם אלגברה בוליאנית. ברור שאנחנו נעשה דברים קצת יותר מתוחכמים, סתם חישוב כזה, בהמשך של הקורס. אבל סיימנו את החומר של השבוע השני, שהוא בעצם כולל את החלק א', שהוא היה הסיום של מספרים בהצגה של משלים לאחד, משלים לשניים, ואיך עושים חיבור וחיסור, פעולות אריתמטיות בסיסיות בעזרת מספרים בינאריים שמוצגים בצורה של או חיובי או שלילי, ואת הבסיס של אלגברה בוליאנית. עכשיו, באלגברה בוליאנית נעשה איזשהו סיכום זריז, יש לנו בעצם את האקסיומות הבסיסיות, יש לנו 6 אקסיומות כאלה, שהן מגדירות את האלגברה בוליאנית. אלגברה בוליאנית או אלגברת מיתוג זה אותו דבר עבור הצרכים שלנו, זה בעצם משתנים שיכולים לקבל או 0 או 1, יש לנו 3 פעולות בסיסיות שזה חיבור, שזה או, כפל שזה וגם, או and, והופכי שזה not. בעזרת 3 הפעולות האלה, ו-0 ו-1, אנחנו יכולים לתאר ביטויים. אפשר תמיד לצייר טבלאות אמת ולהוכיח בעזרת טבלאות אמת, וגם יש לנו סט של זהויות שמקלות עלינו במשחקים האלגבריים האלה. נעלה למודל את כל הדפי עזר שצריך עם כל הזהויות, אבל אל תדאגו, אתם תזכרו את זה בעל פה, זה פשוט תיכנס לאט לאט אחרי שהם מתרגלים את זה בתרגולים. בסדר, אז זה נכון להיום, נתראה במודל. אם יש לכם שאלות תרשמו אותם, אתם גם יכולים לשלוח מיילים, לא צריכים לחכות לסלוטים שלנו במודל, ונתראה בהמשך. תודה רבה.